אני ממש מתרגשת לספר את הסיפור שלי ולעשות את הסרטון הזה. אני יודעת כמה כוח זה ייתן להמון נשים בארץ ובעולם. זה סיפור מאוד מאוד שונה, מאוד אמיץ. זאת הדרך שאני בחרתי ללדת את הילדים שלי. משוגעת, את מטומטמת, שמעתי את זה גם מאנשים מאוד קרובים אליי, אז בואו תשמעו. אני ילדתי את שתי הילדים הגדולים שלי בניתוח קיסרי. למה? הרופאים אמרו, האגן שלך צר, העוברים שלך גדולים, פשוט הכניסו לי לראש אמונות מגבילות שאני לא יכולה ללדת. עברתי תקופה מאוד מאוד קשה, ברמה שחלמתי בלילה על זה שקושרים לי את הידיים בחדר ניתוח. התחלתי לחקור, הגעתי לכל מיני קבוצות. גיליתי שם שיש הרבה נשים שיולדות רגיל אחרי קיסרי אחד ואפילו אחרי שתי קיסרים. הלכתי לטיפול בתת מודע כדי להסיר ממני את כל החסמים ואת כל הפחדים, ואחרי 5 שנים ילדתי בלידת בית מדהימה במים מחוץ לבית חולים. היה לי את התמיכה של בעלי, לקחתי את האנשי מקצוע הכי טובים, שילמתי 20,000 שקל לצוות שהיה איתי. אפשר לתאר במילים את העוצמות שחוויתי בלידה הזאת. פשוט הרגשתי שאני נולדתי מחדש, ואני פשוט ממליצה לכל אחת לקראת לידה או לקראת כל צעד בחיים, תלכי עם האמת שלך, קחי את האנשים שילוו אותך, שיתמכו בך, תבחרי למי לספר ולמי לא לספר. כל מה שאת רוצה להגשים את יכולה, אם רק תרצי ותאמיני בעצמך.